תספר לנו על ההולטר לפרקינסון, מה זה עושה בדיוק? ההולטר הוא בדיקה שאמורה לעזור לרופא המטפל לטפל בצורה טובה יותר בחולים. ההולטר לפרקינסון הוא בעצם מכשיר קטן שלובשים על חגורת המותניים. המכשיר מולבש במשך שבוע ומוסר בשעות השינה, בזמן פעילות גופנית ובזמן המקלחת. והוא מנטר את התפקודים של הגוף, את התפקודים המוטוריים של הליכה, יציבות, נפילות, קיפאון, מהירות ההליכה. המידע הזה שנאסף יוצא בצורת דוח, שבו אנחנו הנורולוגים שפוגשים את החולה פעם בחצי שנה למפגש, שבו אנחנו אמורים להיטיב את מצבו, מקבלים מידע מדויק על התנועתיות שלו ועל הסימפטומים של מחלת פרקינסון לאורך שעות היום. האם היית צריכה לקבל המלצה מהרופא המטפל שלך לפני שבחרת להיות מנוטרת בעזרת ההולטר? הרופאה שלי היא פרופסור חסין. אני פניתי אליה לאחר ששמעתי על המכשיר החדש. פניתי לרופאה, היא ללא שום בעיה, היא נתנה לי החלטה שמאפשרת לי לעשות בדיקת ההולטר. יכולתי לקבל המלצה, אבל הגעתי בלי, למרות שהרופאה שלי מאוד תמכה והייתה מעורבת בכל התהליך. מתחילתו עד סופו, כולל פענוח. למה זה חשוב לך כקלינאי להפנות או להמליץ על ההולטר? זאת שאלה מצוינת. שבאמת כשאנחנו נפגשים עם מטופלים, לפעמים הכל מאוד ברור ואנחנו מבינים הכל ואפשר ככה לטפל בקלות, אבל לפעמים יש חולים שיש ממש אתגר טיפולי, והרבה פעמים הדיווח שהמטופל יכול לתת, הוא לא ממש משקף את המצב כמו שהוא. וההולטר הוא בעצם מדד אובייקטיבי על התנועתיות וגם על הפעילות של החולה בסביבה הטבעית שלו. מה זה נתן לך? האם הצלחת להבין מה מצבך הרפואי? האם הדוח חידש לך משהו לגבי מצבך? קודם כל, פעם ראשונה אני רואה בתמונה גרפית וצבעונית מה קורה אצלי בגוף מבחינת הפרקינסון. זה בעצם נתן לי להבין שא', מה שאני מרגישה זה לא באמת מה שהגוף מרגיש. זה נתן לי להבין שאני צריכה לשנות כמה דברים כדי להרגיש טוב יותר עם הסימפטומים או להפחית את הסימפטומים. למשל, הדוח הראה שבשעות הבוקר אני בעוף, למרות שלא הרגשתי את זה. מצאתי שאם אני לוקח את הכדורים יותר בזמן, או כפי שהרופאה אמר לי, יכול להיות שהתופעות השליליות של הפרקינסון יקטנו ויהיה לי נוח יותר לתפעל במשך היום. זה שהוא הצליח לזהות את האופים ואת הנפילות, ויכולתי לראות באיזה שעות יש לי אופים, אז יכולתי לשנות את האורח חיים שלי בהתאם. האם ההולטר לפרקינסון נחשב טיפול? חלק מטיפול? איך אני מתייחס אליו? אם כך, מכשיר ההולטר לפרקינסון הוא לא טיפול. הוא מהווה כלי עזר שמאפשר לנו לנהל את הטיפול בצורה יותר מושכלת, על סמך מידע אובייקטיבי, רציף ואמין. זה לא טיפול כמובן, כי זה לא תרופה שאנחנו נותנים למטופל, אבל זה כלי. זה כלי לטיוב הטיפול התרופתי. הוא משתלב לנו, יחד עם הידע הרפואי שלנו, לוודא שהמטופל מקבל את הטיפול הכי נכון, הכי מותאם, בין אם זה שינויים תרופתיים ובין אם זה החלטה על התקדמות לטיפול מתקדם. בכל הפעמים ששלחתי חולה להולטר, בעצם קיבלתי מידע ששפך איזה אור נוסף על מצבו, ואפשר לי להבין יותר טוב את המצב שלו. איך הוא בעצם באופן אובייקטיבי, מהם השעות הבעייתיות שלו במשך היום, האם יש כאן בעיה של דיסקינזיות, לפעמים החולה בכלל לא יודע לדווח על דיסקינזיות. המידע שאני מקבלת מההולטר הוא כמעט תמיד תורם משהו, או לי או למטופל, ויש לי אין ספור דוגמאות. האם הרופאה הסתכלה על הדוח שלך והתקשרה אלייך כדי להסביר לך מה היא רואה? בהחלט הרופאה שלי התקשרה, עשינו דיון מאוד מאוד מעניין. שבועיים אחרי זה הייתי אצל הרופאה, אצל דוקטור חסין, היא פרסה לפניי את החומר, הראתה לי על פני הגרפים איפה הבעיות שלי, באיזה שעות של היום הבעיות שלי. ולמדתי המון דברים, גם מהניתוח שלה וגם ממה שאני הבנתי לבד. כשמטופלים שואלים אותך, האם כדאי לי? מה ייתן לי ההולטר? האם זה ישנה את מצבי הרפואי? אוקיי.
מה אני עונה לו? מה אני עונה לחולה? אז ככה, מהניסיון שלי כמעט תמיד, או שאני מרוויחה בהנחיות שהן יותר מבוססות, יותר מדויקות, או שהחולה מבין יותר מה הוא צריך לעשות כדי לשפר את המצב של עצמו. כדאי למטופלים בעיקר שהם במצב תנודתי, כשאנחנו חושבים שהם לא מאוזנים בצורה מיטבית, ואנחנו מתלבטים איך לשנות את הטיפול, האם לשנות טיפול תרופתי או רק לשנות מינונים, האם לעבור לסוג טיפול אחר, האם לעבור או להציע טיפול פולשני. ויש כאלה שאני אומרת, כן, אנחנו כרגע באיזושהי נקודה בדרכים שאנחנו לא בטוחים לאן אנחנו צריכים לפנות. אנחנו כבר צריכים טיפול מתקדם, אנחנו רק צריכים שינוי תרופתי קטן, אולי אם קצת נשחק עם השעות של התרופות, המצב יהיה הרבה יותר טוב. המטופלים האלה בהחלט, אני אומרת שהכלי הזה יכול לעזור, הוא יכול להביא להחלטות ולשינויים. האם תבחרי לבצע ניטור נוסף בעתיד? מתי בדיוק? בעוד חצי שנה או בעוד 5 שנים? אני בטוח שאני אעבור בדיקה נוספת של האולטר. קודם כל בטוח שאני ארצה לעשות ניטור נוסף, ואולי לא רק אחד. אני עוד לא יודע אם זה חצי שנה או שנה, אני צריך להתייעץ ולשאול מתי זה נכון, כדי לקבוע מה קורה בין תאריך A לתאריך B, מה השינויים שקרו, והאם הכדורים ששינו ונתנו, השפיעו ושינו את מצבי. אני לא משנה טיפול תרופתי, אלא משנה את אורח החיים, והייתי רוצה לראות אם שינוי אורח החיים משנה לי את המצב הגופני שלי. ודבר שני, אני אעשה את זה כשאני ארגיש שינוי בסימפטומים, או שאני ארגיש לא מאוזנת תרופתית. איך היית מתארת את שירות הלקוחות? קבעו לי תאריך, הגיעו בזמן, שבוע ימים, ניטרו אותי, הרמתי טלפון, בא בחור נחמד, לקח את המכשיר, והודיעו לי, תשמע, תקבל תשובה מהרופאה. במילה אחת, 200%.